הבטלנות הזאת? קומי! נו קומי! תתלבשי. כדאי שתעשי לך מנהג קבוע ותתעוררי ב7. אחרת אני לא אחראית איך שאני מעירה אותך. יש לך רשימה ארוכה של דברים שאת צריכה לעשות. הרי מיניתי אותך לניקיונות הבית. את בחורה אינטליגנטית וחרוצה. כך לפחות אבא שלך חשב. אבא שלי. נו תתחילי לילל. אוי אוי אוי! אבא שלי! תתחילי ללחום את המציאות כי אני זו שמכתיבה לך אותה. אז בוקר טוב ותתחילי לעבוד. כי אני צריכה ללכת לעורך דין, להסדיר את כל העניינים שאבא שלך השאיר לנו, והוא השאיר לנו הרבה חובות. לקורל ולמורל יש שיעור בפיתוח קול, ואני רוצה שהן תהיינה מוכנות פרפקט לאודישן של ג'ורג' דולי. את לא הולכת לאודישן של ג'ורג' דולי, נקודה. הרי אני מכתיבה לך את המציאות. עכשיו תחתמים פה. זאת פרוצדורה שגרתית שראש המשפחה הליך מהלמה. ושמתי את החומר של הריסוס. הפרעתי? לכי להתלבש. אלגרה! טוב שאת כאן! תעשי לי טובה, תשתלטי על העניינים. נראה לי שהיא לא מתפקדת. אני אמרתי לה שהיא צריכה לנוח ושהיא לא צריכה לקום כל כך מוקדם. את יודעת, היא עברה חוויה קשה. שיתקו גודש טמטום, לכו לפתוח את הדלת.